פשוט פילאטיס, נשים אותו בין הברכיים, נשארים על האמה, כף רגל על כף רגל, ונבצע לחיצות. אחת, נשיפה תוך כדי איסוף הבטן פנימה, ושלוש, ארבע, שימו לב שהמרפק מתחת לכתף, חמש, נבצע נשיפות אקטיביות. עוד שלוש. אחת. שתיים. נשיפה ארוכה ולהישאר בלחיצה. יד עליונה עולה למעלה. שלוש. שתיים. אחת. ולעבור לישיבה מזרחית. אנחנו נבצע הקשתה קלה של דם. לקרב חישוק אליכם ונשיפה לחיצת הידיים פנימה. שאיפה. נשיפה. שאיפה.
לצד השני. חישוק בין הברכיים. מי שאין על האמה. כף רגל על כף רגל. וקדימה. אחת. 10 נשיפות. 10 לחיצות. 2. 3. 4. שבע. פעמיים אחרונות. אחת. ואנחנו נשארים, מרימים יד עליונה. הקשתה קלה של הצלעות. ועוברים לישיבה מזרחית. נשבת על עצם השט. גם נשאר. ידיים נשארות לפנים, הטיה של הגב קדימה. ולאחור. ושוב, נשאר לפנים. ולאחור. אנחנו מרימים את החישוק ומבצעים הרחקה וקירוב תוך כדי לחיצה. הרחקה, שאיפה גדולה. ונקרר. פעם אחרונה להרחיק. וניישר את הרגליים. נבצע לחיצה. ונעבור מכאן ישר לישיבת זווית. אנחנו נתחיל בדרגת קושי קלה. רגליים באוויר. קירור החישוק והרחקה. הטיה לצד ימין. אתה ילץ עצמו. ושוב, קירוב, הקשתה של החזה, הרחקה. אתה ילץ לימין, אתה ילץ לשמאל, ישיבה מזרחית, למתוח את הגב, לשלוח ידיים לפנים. ואנחנו חוזרים לשכיבה על הגב, חישוק בין השוקיים הפעם, נשענים על הגב, ידיים מאחורי העורף, חישוק בין הברכיים, רגליים על הרצפה. אנחנו נבצע קירוב של הרגליים והרחקה, הראש באוויר. 8. אני רוצה שתבצעו את הנשיפה פנימה, הבטן לא יוצאת החוצה אלא נאספת פנימה. אחד מהדגישים היותר חשובים באימון פילאטיס. עוד 3. 2. 1. להניח את הראש. ידיים לצידי הגוף ורגליים עולות למעלה ב-90 מעלה. הטיה של הרגליים לצד אחד. וצד שני. ושוב פעם, צד אחד. וצד שני. לקרב את החישוק בין הברכיים. חישוק לאורך. אנחנו נבצע הרמה של הראש ונבצע לחיצה של החישוק תוך כדי הורדת הידיים כלפי מטה. להניח רגליים, ליישר את הידיים מאחור, קצת להזיז רגליים, אפשר להוריד רגע את החישוק, להזיז רגליים מצד אחד לצד שני. ואנחנו נבצע את התרגיל הזה בצורה יותר דינמית, יותר מהירה. 12 חזרות, הורדת ידיים כלפי מטה ולחיצת הרגליים פנים. לקחת שאיפה גדולה. התחלנו.
הרגליים, ידיים נשארות למעלה. אנחנו נעשה את הסט הזה פעם נוספת, קצת קואורדינציה, שאיפה גדולה. לקחת את החישוב בעיניים, רגל שמאל על הרצפה, רגל ימין נפתחת הצידה, ואנחנו נבצע לחיצות פנימה של החישוב באמצעות הידיים תוך כדי עלייה לכפיפת בית. אותם דגשי נשימה, נשיפה פנימה של הבית, מבט לתקרה, אחרון, אנחנו נחליף רגליים, ניתן רגע לזרועות לנוח, נזיז צוואר מצד אחד לצד שני. ונבצע פעם נוספת את אותו התרגיל, עלייה, נשיפה, לחיצה. ניקח אוויר מהאף לעמדה. אנחנו נעבור לעמידת שש דרך הצד. יד ימין על הרצפה, ברכיים ברוחב אגן, ויד שמאל דוחפת את החישוק בקו הצלעות, כלומר אחורה יותר מהיד הימני. אנחנו נבצע לחיצה תוך כדי נשיפה, לחיצה אנכית. שימו לב שהיד הימנית לא קדימה מדי ולא אחורה, ממש מתחת לכתף. עוד שלוש, שתיים, לחיצה אחת ארוכה וממושכת. נעבור לישיבת ברכיים, נשלח את הידיים לפנים ונמתח את הגב מאחור. חזרה לצד השני, עמידת שש, רוחב ברכיים, יד ימין על החישוק, מעל, יד שמאל מתחת לכתף, קדימה. ברכיים מספיק אחורה כדי שהגוף יהיה ישר. לחיצה אנכית וארוכה. שש, שבע, אחרון ומנושך. נניח את החישוק בין הידיים צד, ידיים תחת לכתפיים, ברך שמאל ומורכזת, רגל ימין הולכת לאחור בגובה הדל, יד שמאל נשלחת לפנים. ואנחנו נקרא בעקב של הרגל המורמת ונשאר. לגעת בברך ולחזור חזרה. נעבור לישיבה ולסובב את שורש כף היד צד שני, רגל שמאל עולה כלפי מעלה, יעדים מלפנים, לאט לאט נושיט את היד לאחור, ניגע בעקב, ונכופף את הרגל פנימה, ניגע בברך,
ומכאן אנחנו ניקח את החישוק ונכניס אותו בין הברכיים, יותר נכון בין הירכיים, ומכאן אנחנו נלחוץ על כפות הרגליים וננצע פשיטה של הברכיים באוויר, הרחקה של הידיים ולחיצה. שלוש, ארבע, נשיפה פנימה, שש, שבע, שמונה, תשע, הורדה, כפיפה ופתיחה של הגב התחתון. פעם נוספת, קצת נרים את החישוק לפעימה, להוריד לחץ מהגב התחתון, נרחיק ידיים, נרים ברכיים וקדימה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, תשע. נוריד את החישוק ונעבור לישיבה צידית. קצת לחמם כפות הידיים, לנער את הידיים. אנחנו מתחילים לעבוד קצת על הבטן האלכסונית, רגליים ישרות. חישוק הרגע נמצא מלפנים בקו החזה. אנחנו נבצע הרמת אגן באמצעות דחיפה של החישוק ובאמצעות שרירי היד. קדימה. אחת. הרפיה. שתיים. הרפיה. שלוש. שימו לב שהמרפק מתחת לכתף. פעמיים נוספות. אחרון חביב, לחיצה ממושכת ושהייה ארוכה יותר באוויר. ארבע, חמש. אוקיי, לפני שנעבור לצד השני, אנחנו נעבור לישיבת זווית. כדור חישוק בין הברכיים, רגליים באוויר, ידיים באוויר, ואנחנו ננסה להרים את הרגליים קצת יותר גבוה וליישר. קצת קשה, ידיים באוויר. לכפוף ולהקשיט את הגב. צד שני. חישוק בקו החזה, רגליים ישרות, התחלנו. אחת, לקרב חישוק אליכם. שתיים, שלוש, ארבע, חמש. אחרון חביב, ארוך יותר וממושך יותר. ארבע, חמש. אנחנו נעבור שוב פעם לישיבת ברכיים, חישוק באמצע וידיים בתוך החישוק, כפות ידיים צמודות, כפות רגליים צמודות, הקשתה של המותן וכימור למעלה, הקשתה של המותן וכימור. אנחנו נניח את האמות בתוך החישוק ונשלח רגל ימין לאחור. אני מעט אתקדם לפנים. רגל ימין לאחור. הרגל עוברת את קו האגן ונבצע כפיפת ברך לאחור. אחת, שתיים. מרפקים נוגעים לתוך החישוק מבפנים. שלוש, ארבע, חמש. ומכאן אני אבצע כפיפה של הירך הצידה לכיוון הכתף. שתיים, שלוש. שימו לב שמפרק הירך
הנגדי כמעט ולא זר, אנחנו נשענים עליו וננסים להיות יציבים עד כמה שניתן, להחזיר את הרגל ולהרים את הרגל השנייה. קדימה. אחת. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. כפיפת ברך הצידה. אחת. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. אנחנו נחזיר את הרגל בהדרגה ולאט לאט נעבור לישיבת ברכיים. הקשתה של הגב לאחור, להרחיק ידיים מרגליים כמה שניתן, להקשיט בית חזרה עם הגן ולהוריד בחזרה, ושוב פעם להקשיט ולהוריד בחזרה. אנחנו נתחיל לעבוד קצת עם לחיצות של החישוב בישיבה מזרחית. מצוין. ישיבה המזרחית, לשבת, לשבת על עצם השט, עצם התחתונה ביותר של האגן. אנחנו נבצע נשיפה והרמת ברכיים ולהזדקף בחזרה. נשיפה, הרמת ברכיים, להזדקף. עוד שלוש. אחרון חביב, נרים את הברכיים עד למצב של סגירה מלאה והרמת ידיים. להרפות, להניח ידיים על הברכיים, לקמר את הגב לאחור ולהקשיט. לקמר, לנשוף אוויר ולהקשיט. פעם נוספת. הפעם הרגליים יהיו בפיסוק קל, קצת יותר קשה, קצת יותר לוחץ על הגב. בואו ננסה. כפות ידיים ממש מעל היריחיים, לחיצה ותוך כדי פתיחה של הברכיים מעט החוצה, אחת וסגירה. לא לשכוח נשיפה אקטיבית, זה אומר שהבטן נאספת פנימה בנשיפה. עוד שלוש. אחרון חביב, לשלב את הרגליים, להניח חישוק ולמתוח את הגב, ידיים מתיישרות לפנים, ראש למטה. אנחנו מעט נעצים את התרגיל הזה יותר, פיסוק רחב יותר ברגליים, מעבר לרוחב המזרן, גב ישר. לא קל לשמור על המנח הזה, זה מנח שמצריך גם הרבה גמישות וגם הרבה חוזק של הגב. אז אם ממש קשה, אפשר לכפוף רגל אחת וזה קצת יציר ויקטין את הקשת המותנית. בואו נבצע לחיצות, הפעם חישוק בין הברכיים, אבל כן נקרב את החישוק אליכם. רגליים לא זוזות. מצוין. עוד שלוש. לחיצה ארוכה, אחת, שתיים, נשיפה והרפיה. אנחנו חוזרים לשכיבה על הגב, נבצע תרגיל עם רגל אחת, אנחנו נחזיק בקצה החישוק, בקצה התחתון או השני של החישוק,
יהיה על מרכז הירך, היד החופשית תהיה לצד הגוף ורגל אחת באוויר. אנחנו ניישר את הרגל לפנים, מקביל לקרקע, תוך כדי ללחץ עם היד את החישוק לכיוון הירך. וניקח שאיפה גדולה, נקרב ברך וניישר תוך כדי לחיצה. פעם נוספת, ניקח שאיפה גדולה מהאף ונלחץ. נשאר בלחיצה. הפעם נרים את הרגל גבוה יותר, שאיפה. נקטין את הקשת המותנית ונשיפה להוריד רגל. אנחנו נחליף רגליים, נחליף ידם, יד לצד הגוף, שאיפה גדולה הרמת רגל ונשיפה לחיצה. לרי, שאיפה מהאף. שאיפה גדולה להרים רגל גבוה יותר, הקטנה של הקשת המותנית ולחיצה. יד אחת אוחזת בחישוק, אשר החישוק מעל כף היד, ואנחנו נעשה תרגיל אחד לפני תרגיל אחרון. רגל 90 מעלות. אנחנו נבצע את התרגיל הזה בדרגת קושי קלה יותר. אנחנו נבצע סיבוב ירך החוצה וסגירה, כאשר רק מפרק הירך זז, היד שמחזיקה את החישוק מתיישרת למעלה בזמן הסיבוב. 5, 6, 7, לסגור. הורדת היד, הורדת הרגל. נעשה את זה 3 פעמים מרץ. נערי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. מצוין. להחזיר. פעמיים נוספות. הרמת הרגל. וקדימה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. לא להזיז את השכמות. זה מספיק לצד הזה. נחליף ידיים. נשען על המרפק. יד שנייה לצד הגוף. אז מתחיל. 1, 2, 3, 4, 5, 6. נשיפה כמובן. הורדה. פעמיים נוספות. 1, 2, 3, 4, 5, 6. לסגור, להוריד. פעם אחרונה, קדימה. 1, 2. לפתוח רגל הצידה. להשאיר את האגן על מרכז המזרן ולהוריד. אנחנו ניישר את הרגליים לתרגיל האחרון. ידיים באוויר, ישרות, כפות ידיים אוחזות, מלפפות את החישוק מבחוץ, ואנחנו מבצע יד בטן איטית תוך כדי לחיצת החישוק בסיום כפיפת הבטן, והורדה איטית, איטית, איטית. הרמת הידיים למעלה. קדימה. קצת יותר מהר. ירידה. שאיפה גדולה. ושאיפה לסוף בטן פנימה וללחות. שאיפה. סיבור שאתם ממש עוברים למצב של ישיבה על עצם השט, לא על עצם הזנב. להזדקף לגמרי. אפילו מעט להקשיט את המותן. ירידה איטית. פעמיים נוספות.
אחרון חביב. ואנחנו נעשה תרגיל אחד אחרון לקינוח ישיבת זווית מלאה. החישוק כרגע בצד, ישיבת זווית. תתומך עם הידיים לאחור, ברכיים באוויר. ליישר את השוקיים, לפשוט את הברכיים ולעזוב את הידיים. אנחנו ניקח את החישוק מי שיכול ונבצע הורדה של הידיים וכפיפה, הרמה וכפיפה. שלוש, תרגיל קצת מאתגר, כמובן שניתן לקפוף ברכיים ולהקל. רגליים הצידה. זה היה שיעור פילאטיס עם החישוק הפלא הזה. אפשר כמובן לעשות וריאציות נוספות של תרגילים. החישוק הזה, המטרה שלו, מלבד הנושא ההתנגדותי, כמובן להעצים את האימון, המטרה שלו גם לחזק מאוד את המפרקים, לעבוד על גמישות, על שיווי משקל, מפרקים מאוד מאוד מקומי, לאו דווקא שיווי משקל מתבטא בקרסול ובעמידה. בנוסף, כפי שאמרתי מקודם, הנושא ההתנגדותי מחזק מאוד את כל המהות של פילאטיס, עבודה על שרירי הליבה, בטן וגב. אחלה אביזר, אני נהניתי, מקווה שגם אתם.